אז חברים, חזרנו אז חברים, חזרנו, והיום אני משחק עם ליאון 10. כן, השגתי ליאון 10, השגתי לו גם פאוור. כן. השגתי לו פאוור. כן, מסתר רגעים ביום שישי, כמו שהשגתי שם. אני לא מכיר את זה. אתה יכול לבטות את גרי ולך את הספרי. אז חברים, חזרנו, ואני אעשה לכם גם עוד כמה דקות סרטון על אח שלי, פפו. ביי. הוא חושב שהוא פפו פיג, אז אל תגיבו לזה בכלל. אז חברים, יש לי האח הגדול שלי, הוא בטיר 48 בברול סטארס, עוד מעט מסיים, ובפורטנייט אתם לא יודעים את זה, אתם לא רוצים גם לדעת, הוא בטיר 200 ומשהו. כן חברים, יש לי גם איזשהו אפליקציה שאני יכול לעשות רעשים. ברגע אנחנו מפסידים לגרועים, ילדים גרועים שלא יודעים לשחק כאלה, אבל אנחנו מנצחים. אני ואח שלי הולכים לעשות סרטון משותף, אם זה בסדר מבחינתכם. לא יודע. אולי בגלל שאני במשחק הזה כבר טוב לאט. רגע, אני שתהיה בפה. תגיד, זה רציף או לא? תהיה כבר בשקט! אז אח שלי עכשיו הולך לשחק איתנו. בואו נזמין אותו. פיפפי! יאללה! טוב, יאללה, כנס. גם אח שלי הקטן הזה בא לשחק איתנו. כן, אבל תגיד להם אז חברים, חזרנו בסרטון חדש. סליחה. כביר. Back on track! תודה, שתמש במצי ובאילים, יש לך מול העיניים גם מצי וגם אילים. אחורה טיפה, אבות לא רואה אותי. שלבי, אבות לא רואה אותי. אבל נראה לי בן אדם אחר בא. ביר. בוא נעים. שים, כבר מוכנים לפני שאתה מדבר שיש לך. אוקיי, כמה אח שלי פה והיום עליי דקה. מה? אל תתערב. Time to let אל off תתערב, יא אח קטן. כל הבן. טוב, אם אתה לא יודע איך הכספת, אתה עושה בושה. בושה לחרפה לכיתה. Prossima per Carissimo Flea! היי! איזה סטו הזה? הסטור. בגלל זה קוראים לו סטו. היי! איזה חי. אז חברים, היום נשתמש בספק. Okay, challenge accepted. סיימתי את האתגר. אז אני יוצא, אני לא יכול אפילו לשים את זה. אני לא יכול באמת לשחק. הנה, תסתכל, אני לא יכול לשים את המוד. סיימתי. אתה תתקבל אבל סתם גדול, סתם לך. מתי? כשאתה מסיים את האתגר.
מה, אתה מגיע לשמונה? 9. באחרון, בדיוק באחרון. מה יצא לך מהסטר האגדי? לא זוכר מה זה סטר האגדי יצא לי יצאת. זה שיצאתי לבד או... יש! לא, עלית טיר! איפה עכשיו? עכשיו תעלה אותי לטיר 85 שאתה והולך לי. אני תעלה את זה. היי, גיאורגי משחק עם אנדרס! אבל גיאורגי הילד הכי גרוע בברול סטארס. יש לו 950 גביעים. 900? לא, אני בטוח. 10,000. שלוי. קבל הכל אצלי. אנדרס. יואו, עידו. נראה לי היום אנדרס עוקף אותך בגביעים כדי לך לשחק ברול סטארס. שלוי, קבל הכל אצלי אפי. כי הוא נלחם עכשיו והוא על 10,382 גביעים ואתה 10,424 עוד שנייה אצלך. אני יודע. אני עוקף אותו. עוקף אותו בכמעט ואפס, כמעט. I'm detecting יש לי מישהו seismic activity. שקרא לעצמו אוטיס, This is just a side gig. Let's go! אבל OTIS. ואיפה בכלל לאנדרס את גיאורגי? לא, יש לי אותו בוואטסאפ, אז גם אנדרס יש אותו. בני, המטורף הזה. וואי, מה? וגיאורגי שלח לי את איזה חצוף. איזה בני אחד נמצא... או יופי. Really? Friends forever. כן. Like the band. אני עושה גם סרטון. רגע. אז חברים, אנחנו ממשיכים, ואח שלי נטש אותי, והוא הולך לפרק קרטון, הוא באזורך בשלב 3, היום, אני הולך אולי לעצור, בראולר אגדי. הוא טייל פה ונדם וירדתי לו בראש, נכון שלוי? עידו, בוא תשחק ברול סטארס, אני אשחק בפורטנייט. לא רוצה. אז אנדרס עוקף אותך. שלוי, תביא לי 1 עד 10. זה היה טוב אליי. כאילו 10? כן. לא. קבל, יש פה משהו? טוב, זה, תגיד את האמת. מה זה? זה באמת היה יותר ממה שהוא היה קרוב להגיד, כיוון עליי. ממש כיוון עליי. מה זה היה? לא יודע. תקשיבו, אני... מה זה, אנחנו מטורפים. אנחנו מטורפים. ייי! ייי! מה את מאיימת עליי הפייפר גרוע שלא יודעת לכם? מי את חושבת כבר? מי? איך הגענו למצב כזה שקיט עוקף אותי בעל? שקיט בכלל פחות עוקף לי אפילו ברגיל. יואו! יואו! ירדתי לו בסוף. כאילו שוטגן והסנייפר. אין לך מה? תגיד את זה. מה עכשיו? אבל עכשיו. שלוי, טוב, בוא, תפציץ בסופרטים. שלוי, איזה זה? כמה אדיר, הוא בא, רק אדיר. כאילו אם אני בלי סנייפר, אני גרוע רצח, נכון? עידו, אתה משחק טיפה על סנייפר. רוצה לסדר אותם. לא. משהו טוב לבנות. סדר, אדיט מהיר, לא תודה. לא יודעת מה. או שזה כן. לא יודע, כי אני עושה. יו. שיט. שלוי, מה? כן, So, got caught up in the moment. לא עבד לי. ניסיתי, לא עבד לי. זה בטח שניסיתי. מה? אולי אתה לא עושה. הנה, זה ככה. כן? Don't miss the way to make a splash. תביא את סלים. שנייה. אומר
לקפוץ. הנה. צריך לקפוץ על הקצה. לא, ככה לא. לא נורא. טוב, אני מבין 3 דקות הסתה. אז חברים, סליחה שהתעכבתי, לא, עשיתי משהו מעניין. עכשיו אני איתכם לגמרי. תסתכלו. שוב. תקראו. אישי, פרס הניצחון באתגר סטארטון. תסתכלו. זה סטארטון. נטשתי לפני 15 יום משחק ליגת כוח. פרס ליגת הכוח, 125, כסף, מישהו רוצה לראות בי? סולו, פרברי, לא. אז חברים, עכשיו אני רוצה לעלות לדירוג זהב. בואו ננסה לעשות את זה. אימי! כן. אימי, נו. ביי בי! יואו, קפסולה! יש, אנחנו מתחילים. בטעות בוא. למה לא רואים אותי? בראולר? מי נבחר? וואי, זה תקוע לי חבר'ה. תצילו, בבקשה. היה לי סופר אפיק. הוא הרג אותי עם רגיל. אוכל, מגיש לי במקום 1950. מה? לא, הוא רצה לי הסקין הזה מהבטל פאס. הלו חברים, אני עכשיו מעלה את הסרטון לערוץ. אני עושה עכשיו סרטון פורטנייט. בואו נתחיל.